יודע למה אתה פה. בצבא השפעת על אנשים, שינית להם את החיים, עשית דברים מטורפים. באמת הוכחת לעצמך שאתה יכול לעשות דברים שלא עשית עד אותה נקודה. והגעת לשחרור, באמת חשבת שאתה הולך לשרוף את הרחבה, חשבת שאתה הולך לכבוש את העולם. עם הדברים שעשית בצבא, אין סיכוי שלו. מהר מאוד המציאות הוכיחה לך שזה לא בדיוק ככה, הדברים לא עובדים ככה, ופתאום נכנסת איזושהי תחושה של חוסר משמעות, לחץ שלא הכרת. רגע, מה אני עושה עכשיו? מה הצעד הבא? כל החברים בחול, חלק מהחברים כבר לומדים, איפה אני ממוקם? וכאילו שזה לא מספיק, אתה פתאום מבין שתכלס באזרחות, לאף אחד לא אכפת מהדרגות, אף אחד לא אכפת איזה תפקידים עשית, איזה קושי חווית, ואתה פתאום מבין שבאמת הגעת לזירה שאתה לא מכיר, וחזרת לנקודת האפס. אז נעים להכיר, אני ליאור רוחמן, בן 24, שירתי 5 שנים בקבע, בתפקיד האחרון מ"פ בהנדסה קרבית. היום אני מאמן מנטלי לקצינים בתהליך שחרור, חיילים, מ"פים בסדיר, מלווה לוחמים פצועים בשיקום תל השומר, מרצה ומנחה סדנאות, ואני רוצה להגיד לך שזה בדיוק מה שאני הרגשתי. סיימתי את השירות עם תחושה שאני מלך העולם, באמת. עשיתי דברים מדהימים, הצטיינתי, הייתי בתפקידים הכי טובים, והגעתי לאזרחות ולא היה לי כלום ביד. הרגשתי שפתאום איבדתי הכל, חזרתי לנקודת האפס, מעבר לזה. הסתכלתי על כל החברים מסביב והרגשתי שאני מאחור. יותר מזה, הסתכלתי על עצמי, מתנהל באזרחות, ולא הצלחתי להתאים את הדפוסי התנהגות שלי, את הדפוסי מחשבה שלי, להתנהלות באזרחות. הרגשתי תלוש, הרגשתי לא שייך, ונכנסתי פה ללחץ מטורף. הייתי שנייה מלקבל החלטה פזיזה, להתחיל מסלול שאני מתחייב אליו להמון שנים, למשהו שאני באמת לא שלם איתו ולא אוהב אותו. שנייה מלעשות את הצעד הזה. ואז עצרתי. הבנתי שאני צריך עזרה. ואני באמת חושב שבלי העזרה שלקחתי בנקודה הזאת, הייתי לוקח החלטה שהייתה לא פחות מהורסת לי את החיים. ויכול להיות שאתה בדיוק נמצא בנקודה הזאת, כמוני, שאתה שנייה מלקחת החלטה שאתה לא רוצה. אז בוא נדבר על זה רגע. איך לוקחים את היכולות, המיומנויות, הכישורים שצברנו בשירות הצבאי, וממנפים אותם להצלחה אמיתית באזרחות? איך עושים את זה? חלק את זה לכמה שלבים פשוטים. בשפה שלנו, מה שנקרא. נתחיל. שלב א', תרגום כל החוויות שחווינו בצבא, למיומנויות, כישורים, יכולות פרקטיות במציאות שאפשר להאחז בהן. אז הדבר הראשון, תכלס, כל החוויות והקושי הקיצוני שחווינו בצבא הביאו אותנו לפתח חוסן נפשי שאין שני לו ואין כמוכם אחרים באזרחות. מעבר לזה, הפיקוד וההובלה של אנשים לאורך זמן הובילו אתכם לפתח אינטליגנציה רגשית גבוהה, יכולת ניהול, יכולת עבודה עם אנשים, וכל הדברים האלה זה יכולות קריטיות באזרחות בהמון נקודות. הדבר האחרון שאני אגיד, הייתם מכונות של פתרונות, בין אם זה מבצעים, בין אם זה בשגרה, תכננתם לוזים. כל המקומות האלה לימדו אתכם ירידה לפרטים, תכנון, עבודה עם לוז, ברמה מאוד גבוהה, ואני יכול להמשיך עם הרשימה הזאת, היא באמת עוד ארוכה. אני רוצה לעבור לשלב השני, שלב ב'. בשלב השני, אני רוצה לחבר את כל הדברים שדיברתי עליהם בסעיף הראשון, לעולם האישי שלכם. מה היכולות הכי חזקות אצלכם? זו השאלה הראשונה. השאלה השנייה, מה הדברים שאתם הכי מתחברים אליהם? ואני מתחיל. אז בחלק הראשון של השלב, אני רוצה שתיקחו את כל המיומנויות, היכולות שמיפיתם, ותדרגו אותם בסולם של 1 עד 10, ש10 זה הכי חזק אצלי, 1 זה הכי חלש אצלי. ותייצרו שלישים, שליש תחתון, שליש בינוני, שליש עליון, של התכונות, מיומנויות והכישורים שרכשתם מהשירות הצבאי שלכם. החלק השני של השלב הזה, קחו את השליש הבינוני והעליון, שזה אומר שזה דברים שהם יחסית חזקים אצלכם, ותשאלו את עצמכם את השאלה הפשוטה. ממה נהנתם להתעסק? האם אתם הייתם מאלה שנהנו לבנות את הלוזים, לשבת לתכנן נהלי קרב, לרדת לפרטים? האם הייתם מאלה שנהנו להוביל את האנשים, שנהנו מהעבודה עם האנשים, שנהנו מהשיחות האישיות באמצע הלילה? מה הדברים שהכי התחברתם אליהם מתוך הדברים שאתם הכי טובים בהם? את השלב הזה אני רוצה שתסיימו עם 5 אופציות שהן האופציות מצד אחד שאתם הכי טובים בהם, מצד שני הכי אוהבים את העיסוק שסביבם. שלב ג'. בשלב הזה אנחנו מחברים את כל הדבר הזה שדיברנו עליו למציאות. בשלב הזה אנחנו הולכים לייצר מסלולים פרקטיים שקיימים במציאות לעבר עיסוק עתידי אל מול התכונות והכישורים והמיומנויות שאתם הכי טובים בהם והכי מתחברים לעיסוק שלהם. ואני אתן לכם דוגמה. המיומנויות שקיבלו אצלי את הדירוג הכי גבוה הם עבודה עם אנשים, ניהול, אינטליגנציה רגשית, כל העולמות האלה. וחשבתי לעצמי,
מה המסלולים שאני יכול לממש את היכולות האלה באזרחות? יצאו לי כמה דברים: יועץ ארגוני, פסיכולוג, מנטור, מרצה, מורה בבית ספר, מאמן ספורט, כל מיני דברים סביב העבודה הזאת עם אנשים. משם אני רוצה שתיקחו את זה עוד קליק למעלה. ממש תעברו מסלול ממה שנראה לכם ותבינו ממה הוא מורכב. לדוגמה, פסיכולוג. אם אני רוצה להיות פסיכולוג, מה דרוש ממני? תואר ראשון בפסיכולוגיה, 3-4 שנים. תואר שני בפסיכולוגיה קלינית, התמחות, כל הדבר הזה. כמה זמן הוא לוקח לי? 10-12 שנים. ופה אתם מבינים רגע האם זה מתחבר לכם למציאות ולרצונות שלכם, גם מבחינת הדרישות, כי הדברים לא קורים בשנייה. אז זה רגע החיבור הסופי של זה למציאות. כל הדבר הזה שדיברתי עליו עכשיו טוב ויפה, אבל אני לא חברת השמה. וכל הדבר הזה, באמת אני אומר לכם, לא שווה שום דבר. הוא לא שווה שום דבר אם לא תתעסקו דבר ראשון בדפוסי התנהגות ומחשבה שלקחתם איתכם מהצבא. כי בסוף, בחוויה האישית שלי, זה הדבר שמנע ממני להתקדם, להתנהל כמו שצריך, לפתח את הקשרים שאני רוצה, ללכת בדרך שאני רוצה. ואני אתן לכם דוגמה. אני בצבא הבנתי שאני רובוט. הפסקתי להביע פגיעות גם לאנשים הכי קרובים אליי. שירתתי את התדמית שלי, העיקר שאני קצין מצטיין, העיקר שאני נראה טוב, הכל טוב, הכל טוב. ובמקום הזה איבדתי את האותנטיות שלי, ממש ברמה הזאת. עכשיו, מה העיסוק שרציתי? אם אתם זוכרים מקודם, אני רוצה לעבוד עם אנשים, להשפיע על אנשים, אולי להיות פסיכולוג, אולי להיות מנטור. עכשיו, כשיבוא המנטור, שהוא משרת איזה תדמית, והוא לא נאמן לעצמו והוא לא אותנטי, שהוא בא להתחבר לאנשים אחרים, בואו אני אספר לכם, הוא לא יצליח. שום דבר מכל החלום הזה שלי לא היה קורה ולא היה מתחיל לקרות אם לא הייתי מתעסק דבר ראשון באמת באמונה המקבילה הזאת שהובילה אותי להתנהג כמו רובוט, שזה באמת הדבר שכאב לי. וזאת צריכה להיות ההתעסקות הראשונה שלכם. מהניסיון האישי שלי, עוד פעם, כדי לייצר תהליך שינוי כזה עמוק ולהתעסק עם אמונות מקבילות ופרדיגמות ודפוסי מחשבה, אתם חייבים ליווי, אבל לא סתם ליווי מקצועי. אתם צריכים ליווי מקצועי מותאם שחווה את מה שאתם חוויתם ממקור ראשון, שיכול להבין על מה אתם מדברים, שיכול באמת להבין מה הכישורים, המיומנויות שיצאתם איתם, שיכול להבין מה זה להיות קצין שמתנהל 5 שנים בצבא בתנאים כאלה, ואיך באמת לייצר אצלו את התהליך שינוי שהוא צריך. ובשביל זה אני כאן. עד כה ליוויתי עשרות קצינים וחיילים בתהליך שחרור, וגרמתי לתהליך הזה שלהם להפוך מבלבול, חוסר ודאות, תסכול ועצבים, לתהליך נכון, להצלחה באזרחות במשהו שהם אוהבים, תוך כך שהם מפרקים את האמונות המקבילות שלהם ומייצרים גם תהליך שינוי אמיתי, ומצליחים להתנהל כמו שצריך באזרחות, ובסוף אותם מתאמנים סיימו גם אנשים באמת שמחים, מאושרים. אני רוצה להזמין אתכם שיחת ייעוץ אישית בחינם בזום, שבה כבר נייצר לכם ודאות ומעטפת ראשונית לשינוי, ובאמת נעזור לכם להבין את הבעיה. שמח שהגעתם עד פה, שיהיה בהצלחה.